מגיע עם הבסיס. כולה חרוזים עם גימור, גימור כזה מהמם. זה עצמו, זה משלם מהמם, פשוט כל ההופעה מתאים לכסף כחול, שחור, אפור, ורוד כמובן, פודרה מטרף. וואי. מתאים לבהירות ולקיות בגלל שהוא מיושן. תראו את הגימור איך הוא יושב יפה בצד. אפשר לשים את זה גם בצד. את הגימור. ומי שהולכת שהכל בפנים יכול להשים את השיער של הפה קדימה. יש כאן תוספת, מעלים את זה עם סיכה. ככה. וואו.